העולם נהיה מעניין, העולם נהיה מסקרן, כולם מדברים על כולם, אין מנוח, הכל בלגן. התוצאות קשות בעליל, איש את רעהו קש מאכיל. כמובן שהכל חינוכי, כדי לבנות דור זך ונקי, ובינתיים נהרסות הנשמות, האינטרנט עושה בנו שמות. אך כל זה לא חשוב בעינינו, ביחס לניקיוס דעתנו. אנו יודעים את האמת, רק אנחנו בלבד, ובהחלט אין מקום לריבוי דעות, זה יביא לחורבן עולמות. זה חשוב לעמוד בשמירה, לשפוך גברית על שני בלי מורא. את דעותיי הוא לא מספיק מכבד, אז מגיע למכות בהחלט. ובינתיים הנוער מתדרדר, עושה שטויות, הולך וסורר. אך את כל זה זוטי הדברים, רק דעות נכונות חשובים. כל השומע בוודאי יחליט שהמסר פשוט וקליט, אבל משום מה בטוח אני שישתמשו בו כדי לצעוק על השני. כל השומע בוודאי יחליט שהמסר נכון, פשוט וקליט, אבל משום מה בטוח אני שישתמשו בו כדי לצעוק על השני.